אני ככה מצפייה בצד בערב, אני חושב שהבנתי קומדיה. הבנתי שפשוט כל קומדיה היא מעולה בטרגדיה. לא היה פה מישהו שעלה שלא צחקתם על כל הטרגדיות האישיות שלו. אנשים רוצים למות, להתאבד, רצח עם, כאילו... בעצם אי אפשר לעשות קומדיה בלי שיהיה בתוך זה איזשהו אלמנט טרגי מסוים. עכשיו, הקטע זה שאני אין לי טרגדיה בחיים. אני פשוט, החיים שלי הם כל כך שלמים ואין שום אלמנט בחיים שלי שהוא פשוט לא פועל כמו שצריך. אני חי חיים שהם מאושרים ויש לי קשר טוב עם ההורים שלי. והולך לי כל הזמן עם בנות, אני ממש טוב עם נשים וזה וכל מי שאני רוצה. בראש יש לי 500,000 שקל, כי אני הייתי אחראי מספיק לחסוך בשלב מוקדם בחיים. כאילו מגיל מאוד צעיר אני שמתי כסף וכאילו החלטתי שגם אני חי בבית קצת יותר זמן ואחסוך, ובאמת המצב שלי ממש טוב. יש מצב אני פורש עוד 3 שנים נראה לי, אתם מבינים? וכן, אני מתאמן, כאילו אני קם מוקדם בבוקר, בשעות טובות, הולך לישון מסודר, יש לי שינה סדירה, פשוט חיים מתקתקים כאילו בקצב שלא נראה שיש שום פגם בחיים שלי. ובתור סטנדאפיסט אני חושב שזו הטרגדיה בחיים שלי. כי בעצם אני לא יכול להצחיק. אין לי שום, אני במעגל נוראי שפשוט אני מגיע לבמות בלי שום מטען של אבל. ואנשים רואים את האור הזה שזוהר ממני, וכזה, אנחנו לא יכולים לצחוק האישיות הזאת שכל כך טוב לה, זה לא משקף שום דבר שהוא פגום בנו, אז כאילו מה אנחנו אמורים לחוש כלפי הדבר הזה, התופעה הזאת שנמצאת מולנו. הסיבה שכן הצלחתם לצחוק, כי אתם מבינים את הטרגדיה הזאת שמובנית בתוך הסטנדאפ שלי. יש אנשים פה שהחיים שלהם הם טרגדיה, אני פשוט, כל הטרגדיה שלי מתנקזת לרגע הזה. וזה מה שנותן לכם את הנחת רוח המדהימה הזו בעצם. והנחת רוח שלכם היא בעצם הופכת את הסרט הזה לאיכשהו שוב מצחיק, וזה מבטל את האלמנט הטרגי מחדש. מה שגורם לכם להשתתק שוב. וזה המאבק הזה שנמצא כל הזמן. מאבק שנמצא בתוך הקומדיה שלי, מאבק בין הצלחה גדולה ובין רגעי נפילה שקטים. זה ממש אין סוף של... איך קוראים לך, אחי?